איך זה ללמוד בבית ספר? מוזר, כי זה משהו שנחזור לבית ספר, היו עוד המון מבחנים כאילו, וילמדו אותנו ממש ממש מהר. ושאת פה רואה שהכל ריק, את מגיעה לפה טיפה לשחק כדורסל, אבל הכל ריק, מה זה גורם לך להרגיש? זה קצת, משהו קצת מפחיד שכל אנשים ככה מפחדים, זה מפחיד את כולם. גם אותך זה מפחיד? גם אותי זה מפחיד, כן, אבל אי אפשר להסתגל כל היום בבית, זה קצת אפילו יותר מסוכן. מה עושים שנמצאים בבית כל הזמן? עושים את השיעורים ששולחים לנו באונליין, וקוראים וזה. ואז בפה יוצאים להתאוורר? כן. הכל ריק, מה זה גורם לכם להרגיש? שבת כיפור. קצת יום הדין כזה. ככה מרגיש יום הדין. אין פחד לצאת מהבית אחרי שאתמול משרד הבריאות אומר עדיף שתישארו בבית? לא מפירים שום כלל. לא, אני לא אומר שאתם מפירים. יצאנו משום אוויר קצת עד המסילה לקרוא משהו לאנשים, למעון של אנשים ולחזור הבית. מה עושים בבית בזמן שנמצאים? לא מטפסים על הקירות? לימודים. כן. אבל הם לוקחים. לומדים. מצליחים ללמוד? זה קשה, כי אף אחד לא מורגל לזה, לא אנחנו, לא המורים, אבל משתדלים. ומקווים שנעבוד את התקופה הזאת בשלב. מה עושה שאתה רוצה את החופש הגדול בגלל החופש הזה עכשיו? אני מחוסן, כי כבר מסיימים את ה... מסיימים ללמוד, אז אני מסכים. אבל זה לא אוקיי.